הנושא של ההרצאה שלי זה ES6 Generators ו-Iterators. אם בהרצאה של בן, אנחנו ממש כיסינו, בן דיבר על הרבה מאוד פיצ'רים של ES6. אני הולך ממש לקדוח, to drill down, לתוך פיצ'ר אחד, או שניים יותר נכון, מאוד ספציפיים שהולכים ביחד, האיטרטורים וג'נרטורים. אז, וכפי שאנחנו נראה, זה מה שמאפשר לנו לעשות לולאות בצורה מאוד נחמדה ויעילה בשפה הזאת, ולכן גם הסימבול הזה של הנחש שרץ אחרי זנבו, אנחנו נראה שזה אפילו גם מאפשר לנו באמת כאלה מלולאות אינסופיות ועדיין שימושיות. כמה מילים עליי. שמי דן שפיר, אני עובד בוויקס. התפקיד שלי בוויקס זה נושא של האופטימיזציה, אני בקבוצה של האדיטור והוויואר, זה אותם דברים שמי מכם מכיר את וויקס, זה הכלי הזה שבאמצעותו אתם א', בונים את האתרים, ואחר כך הכלי שבאמצעותו אנחנו מציגים את האתרים, שהתפקיד שלי זה להתמקד באיך לגרום להם לעבוד יותר מהר, ומהבחינה הזאת אנחנו דיברנו על לבוא לעבוד בוויקס, אז דוגמה ללמה אחלה לי לעבוד בוויקס, זה האפשרות לחזור הביתה בסוף היום ולהגיד, היום גרמתי ל-65 מיליון אתרים להיטען יותר מהר. אני לא חושב שזה משהו שכל אחד יכול להגיד, אז זה איזשהו סוג של צ'ופר שיש בעבודה שלי. יש פה גם את הטוויטר שלי, אני כותב על JavaScript לפעמים, אז אתם מוזמנים לעקוב אחריי. בנוסף, ה-Wix Engineering Blog, אני פרסמתי שם מאמר לא מזמן, בלוג ממש שווה לטעמי, מדבר גם על עניינים של פרונט-אנד, גם על עניינים של בק-אנד, כדאי להסתכל שם מדי פעם ופעם. אני הולך, כפי שאמרתי, לדבר היום על איטרטורים וג'נרטורים, ואז נשאלת כמובן השאלה, לנוכח העובדה שעוד לכאורה אין ממש ES6, למה אני מדבר על זה כבר עכשיו, מעבר לעובדה שזה מעניין? אז הנושא זה שבעצם כבר יש את זה. זאת אומרת, אם אני מסתכל על הגרסה של כרום שיש היום, כרום היום כבר תומך גם באיטרטורים וגם בג'נרטורים, למעשה הוא תמך בהם כבר מגרסה 36, היום אנחנו בגרסה 42. פיירפוקס תומך בזה גם, פיירפוקס מגרסה 26, כפי שהוזכר קודם, פיירפוקס נייטלי, שאני הולך להשתמש במצגת, אני הולך לעשות קצת לייב קודינג בהמשך, נראה כמה זה יצליח לי. אז פיירפוקס מגרסה 26. Don't drink and code, למה? Some of my best code was written with drink. אחד מהדברים האחרים שנחמדים בוויקס, יש לנו תקציב אלכוהול. מייקרוסופט אג' הגרסה החדשה של הדפדפה ממייקרוסופט שאיננו IE, גם אמור לתמוך באיטרטורים וג'נרטורים. נוד 12 תומך באיטרטורים, ואם מוסיפים את ה-Command Line Switch מינוס מינוס הרמוני, אז הוא תומך גם בג'נרטורים, IOJS תומך בהם, ואם אנחנו רוצים לתמוך בדפדפנים שעדיין אין להם את היכולת הזאת, אז אפשר למעשה לעשות מה שנקרא טרנספיילינג, לקמפל קוד ES6 לתוך ES5. TypeScript, גרסה 1.5 תומך באיטרטורים, גרסה 1.6, זאת תהיה הגרסה הבאה, נדמה לי שהיא כבר בבטא, תומכת בג'נרטורים, וכמובן אפשר לשמש גם בטרייסור ובבייבל, וככה לקבל ES6. את הפיצ'רים האלה, או למעשה, אם משמשים בטרייסור ובאבל, מקבלים את כל הפיצ'רים של ES6 כבר היום. אז הבוטום ליין, אפשר כבר, מה שאני הולך להראות היום, במידה רבה, אתם יכולים מה שנקרא לחזור הביתה ולנסות בעצמכם. כמה מילים למעשה על המטרה של ES6. אני הולך לקצר את החלק הזה, כי בן די נגע בדברים האלה, אבל נקודה שחשוב מאוד להבין, זה ש-ES6 למעשה, לכאורה, לא מאפשר לנו לעשות שום דבר שלא יכלנו בצורה כזאת או אחרת לעשות קודם. זאת אומרת, JavaScript, ES5, גם ES3, שפת תכנות מלאה, אפשר לעשות בה הכל. אז למה בעצם אני צריך את ה-ES5 הזה? התשובה היא שזה פשוט יותר נוח. השפה הופכת להיות יותר אקספרסיבית. שזה אומר שאני יכול, שפשוט יותר קל לי, כיף לי, יותר לתכנת ב-ES6, מה שהיה לי לתכנת ב-ES5. בנוסף, הקוד שנוצר לי הוא גם יותר קרי, כי אני פחות מתרכז באיך ויותר מתרכז במה. ותמיד שמבטאים את המה וכותבים קוד יותר קצר, באופן כללי קוד יותר קצר, יותר קל לקרוא, מאשר קוד יותר ארוך. ולבסוף, פחות באגים, כי אם אני כותב פחות,
זה גם, אני לא יודע לכם, כמה זה בעצם יוצא, שורת קוד, באג, משהו כזה, אז פחות שורות קוד, פחות באגים. ונכון, הקוד האופטימלי זה קוד בלי שורות קוד בכלל. אוקיי, אז דיברנו על האקספרסיביות של השפה. אחד מהדברים המאוד חשובים בשפה, כשאתם הולכים ומסדברים על שפת איכות מסוימת ומודדים עד כמה היא אקספרסיבית, זה איזה קולקשנים יש לה ואיזה אלגוריתמים יש לה מובנים בתוך השפה. דברים שאני לא צריך לבנות בעצמי. קולקשנים זה למעשה אובייקטים לטובת העניין, שמכילים בתוכם אובייקטים אחרים. ומאפשרים לי לגשת לאובייקט ספציפי בפנים, לפי איזה אינדקס או קי, או לעשות איטרציה על כל האובייקטים שבפנים ולעבור עליהם אחד-אחד בסדר כזה או אחר. אלגוריתמים זה למעשה אפשר לחשוב עליהם כפונקציות שמישהו אחר כתב אותם עבורי. זאת אומרת, אם אני רוצה לפלטר, אני רוצה לחפש, אני רוצה למיין, במקום שאני צריך לכתוב את הקוד בעצמי, שפת התכנות באה עם איזושהי ספרייה מובנית, שנותנת לי כבר את הכל מבפנים, אני לא צריך לעשות את זה בעצמי. כבר ב-ES5 היו לנו קולקשנים. בואו נראה מהם. הראשון, כמובן, כולנו מכירים, זה מערכים. למעשה, המערכים בג'אבסקריפט משמשים להמון דברים, הם משמשים קודם כל למערכים, אבל הם משמשים גם לסטק, אנחנו יכולים לעשות פוש, אנחנו יכולים לעשות פופ, הם משמשים גם לקיוז, אנחנו יכולים לעשות שיפט ופופ ופוש ואנשיפט, אז להכניס ולהוציא משני הצדדים, הם גם יכולים לגדול באופן דינמי. יש לנו אובייקטים. אובייקטים זה קצת מוזר, למי שלא בא מג'אבסקריפט זה קצת מוזר לחשוב על אובייקט פשוט כסוג של קולקשן, אבל כל מי שעובד עם ג'אבסקריפט פרק זמן מסוים, יודע שבעצם אובייקטים בג'אבסקריפט זה משהו אחר, זה סוג של דיקשנרי שאפשר להוסיף לו איברים, אפשר להוריד ממנו איברים. גם סטרינגים זה סוג של קולקשן, אבל לא בדיוק. והסיבה שלא בדיוק, מישהו יכול לנחש למה לא בדיוק? כי הם אפשר רק לקרוא. סטרינגים בג'אבסקריפט הם immutable, אי אפשר לשנות אותם. למעשה כשאני לכאורה משנה אותם, אני למעשה יוצר סטרינג חדש. אני לא יכול לשנות סטרינג קיים. להבדיל משפות תכנות אחרות, אני כמו C. יש לנו גם משהו שנקרא פסדו ארייז. מישהו יכול לתת לי דוגמה של פסדו ארייז? מישהו יודע מה זה פסדו ארייז? ארגומנטס. פסדו ארייז זה דברים שנראים כמו מערכים, אבל הם בעצם לא. והדוגמה שניתנה פה, והיא מאוד נכונה, זה ארגומנטס. זאת אומרת, יש להם לנקס, אפשר לגשת להם לפי אינדקס, אבל אם נבדוק את הפרוטוטייפ שלהם, הוא לא הפרוטוטייפ של ארי. וכתוצאה מזה, אין להם מתודות כמו for each, כמו sort וכך הלאה. גם אם אני היום, מישהו מכיר, אחד מהפיצ'רים החדשים, נדמה לי שהוא של ES6, אבל יכול להיות שהוא פשוט מאוד חדש של ES5, זה array, נקודה is array, אם אני אעביר את arguments, אני אקבל false. מישהו מכיר דוגמה נוספת של פסדו array, דרך אגב? Node list, יפה מאוד, כל הכבוד. אז יש גם typed arrays ו-node list ועוד כל מיני דברים אחרים שנראים כמו arrays, מתנהגים כמו arrays, אבל הם לא arrays. ב-ES5 גם היה לנו אלגוריתמים כבר, במידה כזאת או אחרת. אם אנחנו מדברים על arrays, היה לנו אלגוריתמים כמו for each, כמו map, כמו filter, reduce, sort, reverse וכך הלאה. אבל מה קורה אם אני עובד עם pseudo arrays? אז את כל הדברים האלה, בגלל שהם כולם מתודות על array, או יותר נכון על הפרוטוטייפ של arrays, אין אותם על pseudo arrays. ולכן אם אני רציתי להפעיל אותם על pseudo arrays, הפתרון שהיה לי, למי שמכיר, array prototype slice call, אתם כולכם יודעים מה זה, אני כמובן מקווה. מה זה עושה? אני מעביר לזה pseudo array, וזה הופך את זה ל-array. כי slice call, אני מעביר את הדיסק שלו, את הפסדו array, וזה איך שהוא עובד על זה, והפרמטר הדפולטי זה 0 עד האורך, זאת אומרת, הוא עושה slice מההתחלה עד הסוף של הפסדו array, ומחזיר לי array. ברגע שתרגמתי את זה ל-array, אז אני יכול כמובן להפעיל לזה את כל המתודות של array. החיסרון כמובן, זה שאני ביצעתי פעולת העתקה. עבור אובייקטים, מה יש לי? יש לי לודש. זאת אומרת, אם אני רוצה לעשות פעולות כמו for each על, אם אני רוצה לעבוד עם אובייקט כאילו דיקשנרי,
ואני רוצה לעשות איטרציה על כל הכיס שלו, אז כמובן אני יכול לעשות for in, אבל אני רוצה באמת לעשות for in. אז הצורה היותר חביבה, אם אני רוצה אלגוריתמים, כי for in מכריח אותי לכתוב את האלגוריתם בעצמי בעצם, אז אם אני רוצה אלגוריתמים, יש לי אוסף שלם של אלגוריתמים בתוך לודש או underscore, היינו רך לטובת העניין. או אלטרנטיבית, אני משתמש ב-object keys כדי להפוך את המערך בעצם ל-array, כמו שעשיתי בפסדו arrays, ועכשיו, ברגע זה ואילך, אני יכול להפעיל עליו את דברים שיש לי עבור array. במילים אחרות, יש לי אלגוריתמים ב-JavaScript למעשה רק עבור array, כל דבר אחר אין, אם אני רוצה, או שאני כותב בעצמי, או שאני משמש בספרייה, או שאני הופך ל-array. עכשיו, בואו נראה דוגמה. דרך אגב, מה התוצאה של אחד מהתוצאות של הדברים האלה, שאני חוויתי, חווה בעצמי, ואני מניח שזה נכון לכולכם, שיש לנו נטייה מאוד גדולה, כשאנחנו עובדים ב-JavaScript, לא לבנות מבנה נתונים משל עצמנו, לא לבנות קולקשנים משל עצמנו, במקום זה פשוט להשתמש ב-arrays. כי arrays כל כך נוחים, והם יודעים לעשות את כל הדברים הנחמדים האלה. אבל בואו נגיד לטובת העניין שאני כן הייתי רוצה לבנות איזשהו מבנה נתונים משל עצמי, לטובת העניין, linked list, singly linked list. בואו נסתכל בקוד. הגיע הזמן להסתכל קצת על קוד. אז אני עושה את זה בפיירפוקס נייטלי. אני אמרתי קודם שהכל עובד, שאיטרטורים וג'נרטור עובדים כבר בחרום, אבל מה שנחמד בפיירפוקס נייטלי זה שהוא תומך בהכל. ונאמר כבר קודם על ידי בן שמאוד נחמד להשתמש ב-Aero Functions, זה דברים כאלה. אני רציתי יד חופשית בשימוש ב-ES6, ולכן את כל ההדגמות שלי אני אעשה בתוך פיירפוקס נייטלי. אבל בואו קודם נעבור לסורס קוד. דרך אגב, כל הסורס קוד שאני הולך להראות פה, הוא נמצא בגיט-האב, בתוך המצגת, גם המצגת הזאת היא בגוגל דרייב, אני אעשה לכם בשמחה שיירינג של הלינק, הוא בעצמו נמצא בתוך המצגת, אבל אם אין לכם את המצגת, אז אין לכם את הלינק. יש בתוך המצגת גם לינק לכל הדמוז האלה, נמצאים בגיט-האב, ואתם מוזמנים לבוא, להסתכל ולשחק איתם בעצמכם. אז הנה מימוש מאוד פשוט של לינק ליסט. אובייקט ריק בתור התחלה, ואז אני מגדיר פרוטוטייפ, שעליו אני הגדרתי למעשה שתי פונקציות. אני הגדרתי מתוד של add כדי להוסיף איברים פנימה, ואני הגדרתי for each כדי לעשות לולאה ולעבור על כל האיברים ולהפעיל callback. וזו דוגמה קלאסית. אני הייתי צריך לממש את for each בעצמי. אני לא קיבלתי את זה מהסביבה, ואין לי דרך קלה לקחת איזשהו for each קיים ולהשתמש בו, אז במקום זה אני חייב לעשות את זה בעצמי. הקוד הזה אני מקווה קרי, בגדול לכל אובייקט שאני מכניס פנימה, אני יוצר אובייקט שמכיל אותו, שמכיל את הערך כ-value, ו-next כמצביע לעבר הבא אחריו ב-link list, ולאחרון למעשה אין next, שזה כמו להגיד שיש לו next שהוא undefined, וכך אני יודע לעצור. אז זה ה-link list, שעבורו הייתי מאוד שמח אם הייתי מקבל את כל האלגוריתמים הקודמים שראיתי, והייתי מקבל מבחינה מובנית דרך יותר קלה לעבור על האיברים שלו. בואו נראה שזה עובד. אז נלך, בואו נעבור לפה. בואו נפתח את ה... נלך ל-Nightly. נעשה right-click, נעשה inspect element. נעבור ל-console, איפה יש לי פה את ה... הנה ה-console. לא. אוקיי, אז בואו נעשה למשל let x שווה new linked list, עכשיו x נקודה add 1, x נקודה add 3, עכשיו נעשה x נקודה for each, ובואו נכתוב את זה בשיטה החדשה והיפה. כן. טוב, נו, לא נורא. אז פה קיבלנו רק את אחד, כי באמת ניסיתי להכניס את זה ל-A. בואו נעשה את זה עם X כמו שצריך. ועכשיו אני אעשה את ה-for each, וקיבלתי את 1 ו-3. אוקיי? עד כאן ברור? יופי. עכשיו בואו נכניס איטרטורים לסיפור. איטרטורים זה לא משהו ש-ES6 המציא. למעשה יש מגוון רחב של שפות תכנות שכבר יש להם איטרטורים, ולמעשה יש design pattern שנקרא איטרטור,
מישהו מכם שקרא או יצא לו לראות את הספר Design Patterns של הגנג אוף פור או ה-Incredible, Fantastic Four, כמו שאני שמתי אותם פה, אז יש שם הגדרה מאוד נחמדה של איטרטור. איטרטור זה למעשה Design Pattern שמאפשר לי לעבור אחד אחרי השני על אלמנטים של קולקשן, בלי שאני בתור המשמש מבחוץ צריך להבין איך הקולקשן עובד מבפנים. כשאני עובר על מערך ואני כותב קוד כמו 4i שווה 0, i קטן מ-a נקודה length, i++, a, פתח סוגריים i, כל הדברים האלה, אז אני ממש צריך להסתכל, זה ממש אומר שאני מבין בדיוק איך הדבר הזה עובד. כשאני עובד עם איטרטור, אני לא צריך להבין איך זה עובד, אני משתמש באותה שיטת כתיבה, לא חשוב איזה סוג קולקשן אני עובד איתו. מה שזה מאפשר לי, סליחה שקפצתי, זה מאפשר לי לכתוב אלגוריתמים מעל איטרטורים, ובגלל שהאיטרטורים נראים אותו דבר לכל קולקשן, אז לאלגוריתמים לא אכפת מעל איזה קולקשנים הם עובדים. ואז אותו אלגוריתם יכול להיות, אותו למשל find אלגוריתם, יכול להיות מופעל על מערך, יכול להיות מופעל על map, יכול להיות מופעל על פחות או יותר מה שאני רוצה. אז ה-ES6 איטרטור הוא למעשה דבר מאוד מאוד פשוט. עד כדי כך פשוט שאני יכול לכתוב אותו ב-ES5, לכאורה. וכל מה שזה אומר, זה שכדי שלקולקשן יהיה איטרטור, אני צריך להגדיר שטובת העניין יש פונקציה, שמחזירה את האיטרטור. הפונקציה הזאת מחזירה אובייקט, כשלאובייקט הזה יש, בסך הכל צריך, חייבת להיות לו פונקציה אחת. ולפונקציה הזאת קוראים next. ואנחנו תכף נראה מה ה-next הזה מחזיר. אבל זה כל מה שאני צריך. אני צריך שלקולקשן יהיה פונקציה שמחזירה איטרטורים חדשים, אז זה למעשה איטרטור פקטורי, זה מי שמכיר את המושג. ואיטרטור זה אובייקט שיש לו מתודה next. יכולים להיות לו דברים נוספים, אבל next זה משהו חייב שיהיה לו. למה שמתי פה ציור של ברווז? מישהו יכול לנחש? בדיוק, נאמר פה, if it works like a duck, duck typing. מילים אחרות, בניגוד לשפות תכנות אחרות, אני לא צריך לממש אינטרפייס של איטרטור, או לרשת מאיזשהו parent object איטרטור, או משהו בסגנון הזה. כל עוד אני נראה כמו איטרטור, אני איטרטור. ולראות כמו איטרטור, זה שיש את אותה פונקציית next. עכשיו, מה אותה פונקציית next מחזירה? היא מחזירה result object, שזה אובייקט שבסך הכל יש לו שני שדות. שדה אחד שנקרא value, שהוא לטובת העניין הערך הנוכחי, ושדה שני שנקרא done, שזה בוליאני, שאומר false אם הגעתי לסוף, אם עוד לא הגעתי לסוף, סליחה, וtrue אם זהו הגעתי לסוף ואין יותר. עכשיו נקודה אחת טריקית, באלמנט האחרון הוא יחזיר את הערך שלו ו-false. אחרי האלמנט האחרון, הוא יחזיר value בתור undefined, ואז הדן יהיה true. אוקיי? אז, ולכן זה אומר שכשדן הוא true, למעשה הערך שקיים בתוך value הוא לא רלוונטי. אוקיי? עד כאן זה ברור? יופי. ויתרה מזאת, כדי להיות מסוגל לפשט עוד יותר, אם אבל, אם אין לי דן בכלל, זה כאילו יש לי דן שהוא false. זאת אומרת, אני יכול להחזיר למעשה רק את ה-value כל עוד יש לי values. וכשהגעתי לסוף ואני שם את דן להיות true, אני יכול לא לתת value בכלל, כי אף אחד לא אכפת מה-value באותו שלב. אז זה הופך את הקוד להיות מאוד מאוד פשוט. איך אני כותב לולאה עם דבר כזה? שוב, מה שאנחנו רואים פה זה ECMAScript 5. לכן גם הקרוסלה הזאת, כי זה קוד לא הכי כיפי בעולם, זה לולאה, היא עובדת, אבל היא קצת מורכבת. אבל בואו נראה מה קורה פה, קראתי לזה איטר פקטורי, כי זה למעשה פקטורי, אז אני מציב את זה לתוך, את ה, אני יוצר מהאיטר פקטורי איטרטור חדש, אני עושה לופ, אני קורא לנקסט, אם דן הוא טרו, זהו, גמרתי, הגעתי לסוף, אחרת אני מטפל בערך הנוכחי. עכשיו שוב, כל מה שראינו עד עכשיו, זה קוד שיכול להיות לחלוטין כתוב ב-ES5. אז מה הקטע פה ב-ES6? מה בעצם הוספנו? הוספנו שעשו קודיפיקציה לקונבנציה הזאת. זאת אומרת, אנחנו נראה שהם נתנו לנו כלים הרבה יותר נחמדים לייצר אותה,
וגם לצרוך אותה. אז בואו נראה, אבל קודם כל, איך אני הייתי משמש באותו איטרטור מעל אותו אובייקט של הלינק ליסט שיצרתי קודם. אז עכשיו אנחנו נלך לקובץ אחר. שוב, הקונסטרקטור בתכלס עושה כלום, עד נראה בדיוק אותו דבר. עכשיו קראתי לזה איתר, במקום for each יש לי עכשיו איתר פקטורי, ומי שזוכר את הקוד מקודם, זה בתכלס זה. אני זוכר את ההד בתוך קרנט, אני משתמש בקלוז'ר כדי לזכור איפה אני נמצא בכל קריאה מחודשת לנקסט. וכל פעם שיש לי נקסט, אם אין לי יותר קרנט, אם קרנט נגמר, אז אני מחזיר דן, אחרת אני קורא את העבר הנוכחי, אני מקדם את עצמי לעבר הבא ומחזיר את העבר הנוכחי. קוד ברור? שאלות? עכשיו, אני, בגלל לחסוך זמן, אני לא אכנס לסביבה אינטראקטיבית ואני אראה איך אני משמש בזה לעשות לופ עם הקוד, אבל אתם יכולים להבין שאותו קוד כמו שכתבתי קודם, בלולאה, בדיוק יעבוד על הקולקשן הזה. הקוד הזה יעשה לולאה על מה שאני מכניס באמצעות הדברים האלה. כן. נכון מאוד. value, תסתכל, אני מחזיר object literal עם value, כי תקרא, תראה שאת value אני קורא מתוך הקרנט. לא, זה לא key value, זה link list, אין פה key ו-value, יש פה רק value. אני, שוב, link list שאתה דוחף לתוכו values, אז כשאני עושה איטרציה, אני פשוט מחזיר את ה-value, value, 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 value. אם אני... בואו, אתה יודע מה, אני כן אראה את הדוגמה של הקוד. בואו נפתח את זה בתוך הבראוזר, נלך לאינספקט, נלך עוד פעם לקונסול, new, סליחה, let x שווה new linked list, x נקודה, דרך אגב, אם מישהו שם לב, הוא ראה שבעד עשיתי return this, מה שמאפשר לי לכתוב את הקוד הנחמד הזה. עכשיו, אם אני רוצה לעשות את האיטרציה, אז אני אעשה ככה, אני אעשה var, נעשה let בעצם, אנחנו רואים, אנחנו ES6, אז let i שווה x נקודה איטר פקטורי, יש לי איטרטור חדש ביד, ועכשיו אני אעשה while true, let v שווה, let נקרא לזה lm, lm שווה i נקודה next, if lm נקודה done break, console לוג, שנייה, אני פשוט, אני מתנצל, אני פשוט לא רוצה לכתוב פה משהו לא נכון. value ו-enter, וואלה, עבד לי אפילו. אוקיי, אבל, אז ראינו את זה, אבל אנחנו ראינו שהקוד הזה של הלולאה הוא ממש לא כיפי לכתיבה. זה ממש לא כיף לכתוב דבר כזה כל פעם שאני רוצה לעשות לולאה על איברים של קולקשן. אז בואו נראה דרך יותר נחמדה לעשות את זה. והדרך היותר נחמדה לעשות את זה, ולכן גם הציור של הקרוסלה, כי גם ילדים קטנים יכולים, היא הדבר הבא. נגיד שאני יוצר את הקולקשן באמצעות New Collection, במקום כל המשחקים האלה עם ה-Next וכך הלאה, אני כותב for of. דרך אגב, פה בטח הייתי צריך לכתוב let במקום var, אבל תסלחו לי. זה גם יעבוד, גם var עדיין יתמך. אז במקום for in, שכולנו מכירים אותו ולא אוהבים אותו בתור דרך לעבור על keys של אובייקט, for of עובר על איטרטורים, לא על values, זה טעות לחשוב על זה ככה. of עובד על איטרטורים. הוא מייצר אוטומטית את הקוד הזה שראינו קודם,
של הנקסט והדן וכל הדברים האלה. אז הוא כאילו עובר על איתרטור ומביא לך את הווליו של אותו איתרטור? השאלה הייתה אם אוב עובר על איתרטור ומחזיר את הווליו, והתשובה היא בדיוק כן. אז, אבל נשאלת פה השאלה, איפה הפקטורי? קודם היה לי קוד שקרא לאיתר פקטורי כדי לקבל את האיתרטור, פה אני פשוט נותן את הקולקשן. איפה יש פה קריאה לפקטורי? איך הוא יודע בכלל איך נקראת הפונקציה שהיא הפקטורי? סינטקס הוא מנסה? לא מנסה ומצליח, יש שם סטנדרטי. אחד מהנושאים שלא הוזכרו בהרצאה הקודמת, וגם אני לא ארחיב עליו, הוא נושא מעניין של עצמו, זה הנושא של סימבולים. אני יכול להגדיר מתודה שיש לה את השם המיוחד, שאיננו סטרינג, הוא סימבול, שזה משהו אחר, אבל כמו שסטרינגים עד היום יכול לעבוד קיז לתוך אובייקטים, עכשיו יש עוד דבר שיכול לעבוד קיז לתוך אובייקטים, וזה סימבולס. סימבול מיוחד נקרא איתרטור, אז אני אומר קולקשן, סימבול איתרטור שווה פונקשן, כך הלאה. זאת אומרת, במקום לכתוב פה קולקשן, פתח סוגריים רובעים, מרכאות, איתר פקטורי, או מי איתרטור, או משהו כזה, יש לי סימבול נקודה איתרטור, והפור אוב יודע לחפש את סימבול איתרטור באופן אוטומטי. זאת אומרת, הוא מניע, למעשה, אם אני אעביר לפור אוב אובייקט שאין לו סימבול איתרטור, מתוד, הוא יזרוק אקספשן. זה כמו בעצם מימוש של אימפלמנטציה? זה סטנדרט, זה סטנדרט, זה ההגדרה. השאלה הייתה אם זה ההגדרה לטובת העניין, והתשובה היא כן. הוא מחפש את הפקטורי תחת השם סימבול איתרטור. איך זה שונה, או יותר נכון, למה זה יותר טוב לעבוד בצורה כזאת, ולא, כמו שאמרת מקודם, פשוט ללכת לקי הזה שנקרא איתר פקטורי? השאלה הייתה למה לא להשתמש בסטרינג. הם החליטו שסימבולים זה דברים שאמורים לייצג דברים מובנים, המתודות האלה אין להם באמת שם, כי אולי אני דובר צרפתית, אולי אני דובר אנגלית, אולי אני אוהב לכתוב ולואר קייס, אולי אני כותב ואוהב לכתוב באפר קייס, ככה אתה מגדיר משהו סטנדרטי, ובאופן אוטומטי הוא גם לא, הוא לא אינומרבל, והוא לא קנסלבל, אם אתה מכיר פרופרטיז, את האטריביוט של פרופרטיז. אבל שוב, אני קצת רוצה לזרז על הקטע הזה. איזה built-in objects, יש להם את המתודה הזאת שמייצרת עבורם איתרטורים, מסתבר שלכמעט הכל. ל-Array יש איתרטורים ב-ECMAScript 6. גם ל-Typed Arrays יש, גם ל-Strings יש, גם לאיתרטורים יש. זאת אומרת, ומה, נחשו מה הפונקציה של איתרטור מחזירה? את עצמו, יפה מאוד. אנחנו נראה אולי בהמשך, נבין למה זה בעצם דבר טוב. אנחנו הוזכר בהרצאה הקודמת, יש סוגים חדשים של קולקשנים ב-ES6, map ו-set, weak map, weak set, גם להם יש איתרטורים. בוא אני אייצר איתרטור עבור הלינק ליסט של עצמי. שאלנו קודם למה לעשות פתח סוגריים מרובעים בתוך הגדרה. הייתה קודם, בן הזכיר שקשה לו למצוא דוגמה. הנה דוגמה. פתח סוגריים מרובעים פה אומר שאני מגדיר את השם בצורה דינמית כאקספרשן, והאקספרשן שלי הפעם הוא סימבול נקודה איתרטור. זאת אומרת, לקחתי ערך של משתנה, איתרטור, על האובייקט סימבול, והשתמשתי בו בתור השם של הקי הזה, באובייקט. עכשיו, דבר שני, תשימו לב, חסכתי לי את המילה function. לא כתבתי add נקודותיים function value, כתבתי add value. זה אחד מהקיצורים הנחמדים שאקמסקריפט 6 מאפשר לנו לעשות. לחסוך כתיבה ולהפוך את הקוד לטעמי ליותר קרי. אז הנה, הגדרתי את add בגדול כמו קודם, רק חסכתי את המילה function, ובאותו אופן, פשוט במקום לעשות את איתר פקטורי, עכשיו קראתי לזה סימבול נקודה איתרטור, אוקיי? ומה שזה מאפשר לי לעשות עכשיו, זה את הדבר הנחמד הבא. אם אני עכשיו פותח את זה בפיירפוקס, והולך שוב, נגיע לקונסול, ושוב ניצור את האובייקט,
ושוב נכניס לתוכו ערכים. עכשיו, במקום לכתוב את הלופ המגעיל שהיה לי קודם, אני יכול פשוט לכתוב for let, נגיד x, לא x, x כבר השתמשתי, let y או i of x, console log i. עכשיו, x עבד במקרה הזה כי יש לו את סימבל, יש לו מתודה ששמה הוא סימבל איטרטור, שהיא איטרטור פקטורי, והוא אוטומטית עשה לי את כל הסקאפולדינג. הקוד שנוצר בפנים במקרה הזה הוא בדיוק כמו הקוד שראינו קודם, רק אני כתבתי פחות והקומפיילר כתב יותר. אבל עדיין היה לי לא כיף. כי לכתוב את הפונקציה של האיטרטור פקטורי, היה לי לא, גם כן הייתה יותר מדי, היא הייתה לא נוחה, ואם זה מבנה נתונים מורכב יותר, אז יכול להיות שזה ממש לא כיף לכתוב משהו, את הדבר הזה. ולכן יש המצאה חדשה שנקרא generators, גנרטורים לטובת העניין, שהם מייצרים לי איטרטורים בצורה הרבה יותר אוטומטית ונוחה וקלה. ופה ממש הורחב הסינטקס של השפה, והדרך להגדיר generator זה לכתוב function כוכבית. פשוט להוסיף את הכוכבית אחרי המילה function, מה שמאוד נוטה לבלבל לינטרים שמכירים ES5, ולכן צריך לינטר שמכיר ES6. בואו נראה דוגמה, איך, הכי פשוט להראות דוגמה, איך אני כותב מחדש את, את אותו iterator factory, אבל באמצעות generatorים מעל ה-linked list. אז אני שוב נצא מפרזנטיישן מוד, נגיע לקובץ. אוקיי, שמתי את הכוכבית מקדימה, כי אני חסכתי את המילה function, אז פשוט נשאר לי רק הכוכבית, אבל חוץ מזה נראה אותו דבר, ופה יש לי דבר מאוד מאוד משעשע. אני עושה פה לולאה, בואו נגלול קצת הצידה. אני עושה פה לולאה די פשוטה. אתם רואים 4 די טבעי, שעובר על, עם הקרנט מההד וכל פעם קורא לנקסט, כל עוד יש הקרנט. ובפנים אני מפעיל פעולה חדשה, מילה שמורה חדשה שלא הכרנו קודם, שנקראת yield. זה שינוי מאוד דרמטי בשפה. עד היום אנחנו היינו רגילים בפונקציות בג'אבסקריפט, שאנחנו נכנסים בהתחלה, רצים, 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 או מגיעים לסוף, או מגיעים לריטרן, יוצאים, נגמר. זהו. פתאום שינוי דרמטי, אפשר לצאת מהפונקציה, לחזור לתוך הפונקציה, לצאת מהפונקציה, לחזור לתוך הפונקציה, כמה פעמים שאני רק רוצה. זאת אומרת, אני קורא לפונקציה הזאת, לג'נרטור, למעשה מה שאני מקבל בחזרה זה לא ערך של הפונקציה, אני מקבל ביד איטרטור. אוקיי? כל פעם שאני מבקש מהאיטרטור ערך חדש, הוא רץ עד היילד ומחזיר לי את הערך של היילד. אני עושה עם זה מה שאני רוצה, קורא לנקסט עוד פעם, אני מחזיר אותו לאותו מקום שהוא היה בו קודם, ממש אחרי הנקסט הזה, הוא ממשיך לרוץ, מגיע עד ליילד הבא, מחזיר לי את הערך של היילד. במילים אחרות, במקום שאני קורא לפונקציה, היא עושה מה שהיא עושה וחוזרת. עכשיו מה שקורה, אני קורא לפונקציה, היא מחזירה לי ערך. מפעיל אותה עוד פעם, היא מחזירה לי עוד ערך. מפעיל אותה עוד פעם, היא מחזירה לי עוד ערך. וכך הלאה, וכך הלאה, וכך הלאה, כמה פעמים שצריך. זה, אני אולי אעשה אחר כך, אתם יודעים מה? אני חושב שדרך לראות את זה אולי, זה לנסות לעשות סינגל סטפ אולי, דרך הקוד הזה. לכן אני גם כתבתי הפעם לשם שינוי את הדוגמה ממש בתוך הקוד. הנה הדוגמה, link list, add, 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 הנה ה-4 עם הקונסול, בואו ננסה אולי לעשות סינגל סטפ דרך הקוד הזה ונראה איך שזה עובד. שנייה אחת, אני מיד אגיע אליך. אולי פשוט הסינגל סטפ אולי יקל להבין קצת. אז בואו נעשה, נלך ל-Lך inspect element. הפעם אנחנו רוצים להיות בדיבאגר, קשה לי קצת, הנה הדיבאגר. בואו נשים איזה ברייק פוינט.
ונראה מה קורה. אז בואו נשים פה נגיד break point, ונעשה reload לדף. וואו, קשה קצת לראות את זה ככה. עכשיו בואו נעשה step over, עכשיו נתחיל לעשות step into. אני מגיע לפונקציה, כי הוא צריך לייצר לי איטרטור חדש עבור ה-for of הזה. ייצר לי, חזרנו. הגעתי ל-i, למה הוא לא נכנס, הוא משום מה לא רוצה להיכנס לי פנימה. איי, איי, איי. הוא לא רצה להיכנס לי פנימה בגרסה הזאת. בוטום ליין, הוא קופץ פנימה והחוצה, פנימה והחוצה. הנה, the demo gods לא הכריחו עליי הפעם. אתם יודעים מה? אתה צודק. הוצע לי לשים break point על ה-yield, ואני חושב שזה באמת אולי יהיה הפתרון הכי טוב. אז בואו נעשה לזה עוד פעם reload. הנה אני ב-break, בזה. אתם רואים איך אני כל פעם קופץ בחזרה ל-yield וחוזר בחזרה ל-for? זה קטע שצריך קצת לשקוע, אני חושב, to sink in. הקטע הזה של לקפוץ פנימה החוצה כל הזמן הוא... עכשיו, זה לא threadים, זה לא שני דברים שמתבצעים במקביל. זה אותו thread, אני פשוט קופץ לתוך הפונקציה ובחזרה החוצה. פנימה, החוצה, פנימה, החוצה. עכשיו, מה שנחמד זה כשאני בתוך הפונקציה, נגמר לי, בואו נעשה את זה עוד פעם. מה שנחמד שכשאני בתוך הפונקציה, יש לי את כל הסקופ של הפונקציה. ולכן הוא זוכר לי את current כל פעם. זה לא כמו שקודם הייתי צריך להשתמש בקלוז'ר כדי לזכור איפה אני נמצא בין קריאה של נקסט לקריאה של נקסט. פה אני כותב קוד באופן מאוד מאוד טבעי, עם משתנה מקומי שנקרא current, כי הוא דואג לי לשחזר לי את הסקופ כמו שצריך כל פעם שאני נכנס לימה. זה לא שאני כל פעם יוצר סקופ חדש כשהפונקציה נקראת, אלא זה אותו סקופ שממשיך לי בין יילד ליילד. בואו נגיד אז כמה דברים על ג'נרטורס. הם יוצרים באופן אוטומטי את האיטרטורים. זה ה-return value של הג'נרטור שקוראים לו, הוא למעשה האיטרטור. הוא גם יוצר באופן אוטומטי, ה-yield יוצר לי באופן אוטומטי את האובייקט הזה עם ה-next, עם ה-value וה-done. אני לא צריך לראות את זה ולהתעסק עם זה. ה-yield, כפי שראינו, עוצר את הביצוע, מחזיר לי את הערך, ואחר כך אני יכול לחזור בחזרה לפקודה שאחרי ה-yield ולהמשיך. והוא משמר את הסטייט. כן, מה הייתה השאלה? רציתי לשאול אם מתוך הפון הזה, האם אתה יכול לצאת? כן. באמצע עם break. השאלה הייתה אם אני יכול לצאת מתוך הפון, והתשובה היא כן, ואז אני גם יצא אוטומטית מתוך הפון רוב. הוא כאילו יחזיר דן באותו רגע. הוא יצא על ידי ייד, הוא ישחרר את הזיכרון של זה. כן, התשובה הוא ישחרר את הכל, את כל הריסורס. אז אני יכול, זאת אומרת, גם הלולאה, יש לי פה סוג של איטרציה, שנשלטת על ידי שתי לולאות לטובת העניין. אני יכול לשבור את האיטרציה של ה-for of גם על ידי לוגיקה ב-for of עצמו, שאומרת, קיבלתי את הערך שחיפשתי, אין לי מה לעבור על הערכים הבאים, אני יוצא, או אני יכול בתוך האובייקט להחזיר לטובת העניין, לצאת, כי למשל אני עובר על מבנה נתונים, אין לי יותר מה להחזיר. הנה, וגם כתוב שהדן אוטומטית מיוצר כשהג'נרטור נגמר. לטובת העניין, וזה בדיוק חוזר לשאלה שלך. עכשיו, אנחנו ראינו פה ג'נרטור שעובד על קולקשן, אבל מה שנחמד זה שאני גם יכול לכתוב ג'נרטורים כפונקציות שעומדות בפני עצמן. זאת אומרת, אני יכול פשוט לעשות פונקציה גלובלית לטובת העניין, שהיא כאילו פונקציה, זה ג'נרטור גלובלי שלא קשור לקולקשן מסוים. למה שאני ארצה לעשות דבר כזה? כי אני יכול לחשוב על מקרים שבהם ג'נרטור איננו על קולקשן. אלא מייצר את הערכים באופן דינמי, ברנטיים. למה שאני ארצה לעשות את זה? לפעמים יותר זול לחשב מאשר לשמור. אם יש לי ערך שנורא זול לחשב אותו, אז למה לי להחזיק אותו בבטן? יותר קל לי לחשב אותו כל פעם מחדש. או למשל, אם יש לי אוסף אינסופי של מספרים, אנחנו תכף נראה דוגמה,
או למשל אני רוצה לעשות lazy evaluation, זאת אומרת, בפעם הראשונה שמבקשים את הערך אני אחשב אותו, ואז אשמור אותו, ובפעם הבאה אני אחזיר את הערך ששמרתי. ואז אני לא מחשב ערך שאני אף פעם לא צריך. אנחנו גם נראה שג'נרטורים יכולים לקבל ערכי תחול. לא במקרה של for of, אבל כן כשאני יוצר אותם בצורה מפורשת. בעצם גם ב-for of, תכף אנחנו נראה. אז למשל, דוגמה קלאסית, כולם מכירים פיבונאצ'י? אז בואו נראה איך אני מייצר, כולם מחייכים, כי זו דוגמה טריוויאלית למקרה הזה, אז בואו בכל אופן נראה איך נראה פיבונאצ'י. אז פיבונאצ'י נראה במקרה של גנרטור בצורה לטעמי מאוד מאוד יפה, וכן, אני הולך לזלוג בזמנים, אני מזהיר אתכם מראש, כשתרצו שאני אפסיק, תתחילו לשפוך, לזרוק עליי בקבוקי בירה. אז הנה, הנה פיבונאצ'י. קוד מאוד קצר ופשוט. הפעם שמתי פונקשן, זה לא בתוך אובייקט. פיבונאצ'י, לימיט, בדיפולט הולך עד אינסוף. Use strict, כי זה מה שצריך. או קצת deconstructing. הגדרתי שני משתנים, אחד נקרא prev, אחד נקרא current. פרב מותחה ל-0, קרנט מותחה ל-1. כל עוד קרנט קטן מלימיט, שבדיפולט אמרנו שלימיט הוא אינסוף, אז פרב מקבל את קרנט, קרנט מקבל את פרב פלאס קרנט. תראו איזה יופי אפשר לכתוב ב-6, צריך להתרגל, אבל זה מאוד קול. ואז יילד לקרנט. אתם מאמינים לי שזה עובד, או שאני צריך להדגים שזה עובד? מאמינים לי אבל נדגים. אז באשמתך אני אגלוש בזמנים. אז אני הולך להדגים. אז בואו נכתוב, למשל, יש פה רק בעיה כמובן, אם אני אעשה סתם לולד for of על פיבונאצ'י, אני אתקע את המחשב כי זאת תהיה לולד אינסוף. בואו נגביל אותו לעשרת המספרים הראשונים. אז for i of פיבונאצ'י, אמרנו עד ל-10, קונסול לוג i. והנה פיבונאצ'י. בעצם מה שעשית פה, יצאת מהלולאה הפנימית של מתודת ג'נרטור, בזה שסיימת את הלולאה. כן, יצאתי מהלולאה, נאמר פה, נשאל פה בצדק, איך יצאתי פה מהלולאה? בגלל שעברתי 10, שהתנאי שלי היה שם עד שהערך יהיה גדול מ-10, אז לכן 13 גדול מ-10, ולכן יצאתי. אבל מה שסיים את הלולאה היה העובדה שהג'נרטור יצא. אני יכלתי גם להחליט לכתוב את הלולאה הזאת אחרת, שהיא עצמה תצא. זאת אומרת, לשים ברייק בתוך הלולאה הזאת, למשל. כשאתה אומר ברייק, דיברת גם קודם, מישהו פה שאל על ברייק, היית עושה ברייק בתוך הלולאה עצמה, כלומר, הפונקציה הזאת שאתה יודע, אתה נכנס וחוזר, נכנס וחוזר, הייתה בפועל מסתיימת, או שאתה יכול לעשות משהו בסגנון של yield break, כלומר, כמו בשפות אחרות שתומכות ביכולת הזאת, שבהן אתה אומר yield break בשורה אחת, ואתה אומר, אוקיי, סיימתי את הפונקציה, לא סיימתי את הפונקציה, סיימנו את ה-yielding, הכל פה היא נגמר, או שאני חייב לסיים. אז השאלה הייתה אם יש מנגנון יותר משוכלל לסמן על סיום, והתשובה היא כן. יש דרך לעשות לאיטרטור, יש בנוסף לפונקציית next, יש לו גם פונקציית return, שמאפשרת לי לבוא ולהגיד, די, נגמר, צא, נקה, אם יש לך finally בפנים, תפעיל אותו ועוד כל מיני דברים כאלה. זה לא עובד עם for of, במקרה הזה צריך לכתוב את הקוד בצורה יותר ידנית. אני לא חושב שיהיה לי כל כך זמן להראות את זה. אנחנו הראינו עד עכשיו שיטה אחת להשתמש, שיטה אחרת זה spread operator. spread operator זה אופרטור חדש שיש ECMAScript 6, שלוש נקודות, נקודה, נקודה, נקודה. הוא בגדול לוקח איטרטור והופך אותו למערך לטובת העניין, למשל. זאת אומרת, במקרה הזה, אם אני נותן שלוש נקודות ואז אובייקט שיש לו איטרטור או פונקציה שהיא עצמה ג'נרטור שמחזירה איטרטור, כי לאיטרטור יש איטרטור שהוא עצמו, אז הוא למעשה יפרוס לי את זה לתוך המערך. בואו נראה דוגמה, נחזור בחזרה לקוד של הפיבונאצ'י, והפעם מה שאני אכתוב את זה, אני אכתוב את זה בצורה הזאת, שלוש נקודות,
פי בו עכשיו הוא לא עושה לי השלמה, הוא לא מספיק חכם לזה, אז בואו נקווה שאני לא עושה שגיאת כתיב. פיבונאצ'י 10, בום. אוקיי? עכשיו, והנה דבר יפה, בגלל שלמערכים גם יש איטרטור, לא צריך קונקט יותר. אם אני רוצה לשרשר כמה מערכים ביחד, אני יכול להשתמש בספרד אופרטור. אז אני יכול לכתוב למשל 1.2.3.3.5.6.7 ושרשרתי את זה למערך אחד. אוקיי? הספרד איטרטור פשוט פורס כל דבר שיש לו, הספרד אופרטור פורס כל דבר שיש לו איטרטור, למערך יש איטרטור, הוא פורס גם מערכים. וגם סטרינגים. השאלה אם, what was the question again? Sorry. You don't pass the parameters to Fibonacci, the default was to infinity. So will that hang? Yeah, the question was if I don't provide any parameters to the Fibonacci in this case, and since the default parameter was infinity, will it hang? And the answer is yes, it will hang. It will probably, well, actually it won't hang. In this case, it will just run out of memory first. So, because it will try to create an infinite array. So the lazy evaluation is not a built-in? Well, it is lazy evaluating. It's lazy evaluating, but the Fibonacci is lazy evaluating. Arrays aren't lazy evaluated. So when you're using a spread operator to create an array, you're creating the array. You're not creating the array lazily. You're creating the array at the point of the spread operator. דוגמה אחרת, הספרד אופרטור עובר גם כפרמטר לפונקציה. אז אני יכול, שוב, לא צריך את הפלאי יותר. אם אני רוצה לקחת מערך ולהפוך אותו להיות ארגומנטים של פונקציה, במקום להשתמש בנקודה הפלאי, אני יכול להשתמש בספרד אופרטור, כי שוב, למערכים יש איטרטורים וזה פשוט עובד. ואני יכול לעשות גם דיסטרקטינג, שזה יכניס את האלמנט הראשון לתוך A ואת כל השאר בתוך מערך לתוך B. אני את הדוגמה לדברים האלה לא אראה כרגע, אני חושב שזה היה די מובן. אין לי כל כך זמן ל-advanced, אני רוצה להזכיר בכל אופן שניים, שלושה דברים לפני שאני ממש מסיים, שעוד איזה דקה, אם לא פחות. יילד כוכבית, ראינו עד עכשיו יילד, החזיר את הערך אחד, אבל אם הערך הוא עצמו איטרטור, אז יילד כוכבית פורס את האיטרטור הזה כרצף של יילדים. אז אני יכול למעשה לבנות מנגנון רקורסיבי כזה, קולקשן שמכיל בתוכו קולקשנים, ועל ידי זה לעשות, וכשאני מגיע למשהו שבעצמו יש לו איטרטור, לעשות לו יילד כוכבית, במקום שאני צריך לעשות לו עליו את הלופ בעצמי, ולעשות יילד, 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 יילד בעצמי. וזה עכשיו הדבר האחרון לסיום. יילד הוא דו-כיווני. אנחנו ראינו עד עכשיו איך יילד מוציא ערך החוצה, מתוך הג'נרטור. דרך אגב, ביילד אפשר להשתמש רק בתוך ג'נרטורס. אם אני מנסה להשתמש ביילד בתוך פונקציה שאיננה ג'נרטור, שגיאת exception של syntax. Syntax error exception. אז yield אבל הוא דו-כיווני. כמו שהוא מוציא ערך החוצה, הוא יכול להחזיר גם ערך פנימה, ובזה פחות או יותר הדוגמה האחרונה שאנחנו נראה. אני הולך לבנות אקומולטור. אקומולטור פשוט איזשהו אובייקט שצובר ערכים, ואני הולך לעשות אותו באמצעות yield, באמצעות ג'נרטור. בואו נראה איך אני מממש את הדבר הזה. וזה יהיה פחות או יותר הדבר האחרון להיום. אני מתחיל עם סם שמותחל בדיפולט להיות 0. אני עושה פה לולאה אינסופית. אני עושה יילד של סם, אבל אני לוקח את מה שמוחזר לי וצובר אותו לתוך סם. עכשיו, איך אני יכול להשתמש בדבר כזה? בואו נראה את הדוגמה ובזה נסיים. אז אני אעשה למשל let a שווה אקומולטור,
נאתחל אותו, ניתן לו להיות מותחל ב-0. ועכשיו אני אעשה לו a.next, נעביר לו 1. כמה מה אתם חושבים שאני אקבל בחזרה? איזה ערך אני אקבל בו? 0 ופולס. למה 0 ולא 1? כי אני עוד לא, הוא לא קיבל את האחד שלי. אתם מבינים? אני נתת, האחד זה מה שהוא יקבל, זה כאילו מה שמקבל הפעם הבאה. זה, אבל האמת שאפילו זה לא ערך הנקסט. אני צריך משהו שיתניע. למעשה, האחד הראשון הזה, איך הראשון הולך לאיבוד. כי אני רצתי מההתחלה והגעתי, ברגע שאני קראתי לנקסט, אני למעשה הפעלתי את הג'נרטור מההתחלה שלו. לא היה לו שום מקום ממנו לקבל את הערך שלי עד שהוא הגיע ליילד. אתם מבינים מה אני מנסה להגיד? אז למה הנקסט השני? בוא נסביר את זה אז מול הקוד. בוא נשים בדיבאגר, נראה אם הוא ייתן לי לעשות את זה. נשים פה ברייק פוינט, ונשים גם פה ברייק פוינט, ונחזור לפה, וניצור את האקומולטור מחדש. תשימו לב שכשיצאתי את האקומולטור, הוא לא הגיע לברייק פוינט הראשון, הוא לא הגיע לברייק פוינט של הוויל, כי הג'נרטור לא מתחיל להתבצע עד שאני לא קורא לנקסט הראשון. עכשיו אני קורא לנקסט הראשון, אני למעשה עכשיו בתוך הברייק פוינט, בוא נזיז את זה, את כל הדברים פה הצידה, אני בברייק פוינט על הוויל, אין לו מאיפה לקבל את האחד. אוקיי? הראשון לא הופעל על ידי חזרה מיילד, הוא הופעל על ידי תחילת הפונקציה. אוקיי? עכשיו אני אעשה את הסינגל סטפ, הגעתי ליילד, וחזרתי, בוא ניתן לו לרוץ, וחזרתי וקיבלתי את הערך. אוקיי? עכשיו, כשאני אפעיל את הנקסט עם 2, רק אז אני למעשה חזרתי אחרי היילד עם הערך. אז למעשה, הקריאה הראשונה לנקסט, עם הפרמטר לנקסט הראשון, למעשה הוא סוג של junk value, או sell לעולה, או מה, זה הולך לשום מקום, זה לא הולך לשום... במיוחד, אני צריך נקסט אחד כדי להתניע את התהליך, והערכים מתחילים להתבצע לי רק מהנקסט השני, למעשה. סליחה? זה וואי, השאלה למה יש לי וואי טרו, בגלל שאני לא הגבלתי את הגודל של האקומולטור הזה. אני יכול לצבור לתוכו עוד ועוד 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 ערכים, אני לא עוצר אותו אף פעם מבפנים, לטובת העניין. זה פחות או יותר הולך להיות סוף ההרצאה, בו היו לי עוד קצת דוגמאות, אתם תהיו מוזמנים להיכנס לתוך המצגת ולהסתכל. אז רק כדי לסכם בזריזות על רגל אחת, אנחנו עשינו אבסטרקציה של קולקשנים, אנחנו לא צריכים להבין איך הקולקשן עובד מבפנים כדי לעשות עליו איטרציה. אנחנו יכולים לכתוב אלגוריתמים שעובדים על כל סוג של קולקשן בתנאי שהם עובדים מעל איטרטורים. הם לא צריכים, שוב, לא צריכים להבין איך הקולקשן עובד מבפנים. אני ראיתי שאני יכלתי לעשות את אותם סוג של פעולות, spread, for of, גם על האובייקטים הפנימיים המובנים, כמו array, וגם על אובייקט שאני יצרתי בעצמי, ה-linked list שלי. אותו דבר עובד בשני המקרים, וראינו עד כמה זה מתחבר יפה לכל מיני פיצ'רים אחרים של ES6, כמו ה-spread, כמו ה-distracting, דברים כאלה. ומה שלא ממש הספקתי להגיע אליו, והאמת זה שווה הרצאה בפני עצמו, זה מאפשר לי לכתוב קוד אסינכרוני, שנראה כאילו סינכרוני, זה קצת גול, אני מתנצל, אין לי זמן לזה. אתם יכולים למצוא את המצגת בלינק הזה, אני צריך לחשוב איך לתת לכם את הלינק. במיטאפ. רעיון מצוין, אני במיטאפ אשתף את הלינק, וגם את הלינק לגיטאב, איפה שיש את כל הדמויים האלה, אתם מוזמנים להיכנס, אתם מוזמנים גם לשלוח לי שאלות, או להתחבר אליי בטוויטר שבא לכם. לא ממש נשאר לנו זמן לשאלות ותשובות, אבל שאלתם אותי תוך כדי, אז מי שרוצה אחר כך מוזמן לגשת אליי אחרי הסוף. לא,
בכל מקרה, תודה רבה לכם.